أهلاً بروخين ما بقيم لبنا هيام برحف سمسم عم محبوب بعيوم بتخني تانو مرئي اتمسحك هجمر بتحروت هالششبش همتكيمت برحف سمسم ناح هاي متى تانو؟ כן, מחבוב, אני נמצא בזירת האירוע, במקום התרגשות מאוד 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 גדולה, ובעוד כמה דקות אמור להתחיל משחק הגמר, אבל המתמודדים עדיין לא פה. תודה, נועה. תחזור אלינו בבקשה כשהם יגיעו. טוב, אז בינתיים אולי... אולי נספר לכם קצת על משחק הששבש. הששבש נחשב לאחד המשחקים העתיקים בעולם. חושבים שהומצא לפני אלפי אלפי שנים בפרס העתיקה. זהו משחק המתבסס על מחשבה ומזל. מחבוב, אתה שומע אותי? כן, נוח, אנחנו איתך. אבתיסאם וגרשון, שני המתחרים הסופיים שלנו, הגיעו. לקיצות ידיים, כמובן. וכנהוג ברחוב שלנו, גם הפעם, לפני משחק הגמר, יקיימו שני המתחרים שלנו את מסורת החלפת המתנות. שלום גרשון. שלום וברכה. ובכן, אנחנו בשידור חי. איזה מתנה הבאת לאבתיסאם? אני הבאתי לאבתיסאם חמסה. וואו. זו קמע יהודית מסורתית, שאומרים שהיא מביאה מזל. אז זהו, שיהיה לך מזל ובהצלחה. תודה. איזה יופי, איזה ספורטיביות. ואת, אבתיסאם, מה את הבאת לגרשון? האמת היא שאני קצת מופתעת, כי גם אני הבאתי לגרשון חמסה, שנחשבת גם אצלנו לקמע ערבי מסורתי שמביא מזל. תודה רבה. אז בהצלחה גם לך. נהדר. ממש לא יאומן איך שנינו חשבנו על אותו דבר. כן, כי אצלנו אנחנו מביאים חמסה כשאנחנו רוצים לאחל מזל, שזה חמש בערבית. באמת? מעניין, גם אצלנו זה ככה. כן. ובכן, מדהים, ממש ממש מדהים, בדיוק אותו קמע, גם יהודי וגם ערבי. ובכן, זה הזמן להתחיל את משחק הגמר, ותכף הם יתחילו לשחק. רגע, יש לנו כאן בעיה קטנה, מחבוב. מתברר שאין למתחרים לוח ששבש לשחק עליו. אה, אלו עדלי! שכחתי לגמרי, אני כבר מביא לכם אותו, חכו לי! תודה שהייתם איתנו, אילן לך!